אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט. הכל שבור. זה לא אמיתי מה קורה פה. הכל שבור. כל סורוקה. כל המיון. תראו את כולם רצים. תראו את האנשים. תראו את האנשים. תראו. פה נפל הטיל. חבר'ה, אני פה, נפילה בבת ים, ליד הבית שלי. נפילה בבת ים, רבותיי. תראו מה הולך פה. איפה לא? זה רסיס או נפילה? מה זה?